שלום, שמי עינב חזי סיני ואני מצוות פנים. המשרד שלי עוסק באדריכלות ועיצוב פנים עם ותק של 17 שנה. בעשר שנים האחרונות התמחיתי בליווי ותכנון לעסקי מזון והסעדה. אני עובדת עם צוות מנוסה שכל אחד מומחה בתחומו, וזה מה שמאחד את המשרד שלי, שהלקוחות מקבלים את הכל, שזה בניית בתים, עיצוב פנים פרטני, הום סטיילינג וליווי לעסקי מזון והסעדה. אנו נמצאים כאן במפעל קוסמטיקה בחולון שתכננתי, שמאגד את כל התחומים הללו. גם בינוי, גם עיצוב פנים, גם רישוי עסקים ועמידה מול משרד הבריאות. ועשיתי לו מהפך, הן מבחינה תכנונית והן מבחינה קוסמטית. אני מאוד יצירתית ויודעת גם להשתמש במוצרים הנכונים כדי לחסוך גם ללקוחות שלי כסף. לדוגמה, במקום לשים חיפוי זכוכית או חיפוי קרמיקה במטבח, שמתי טפט עם ציפוי למינציה, שזה עמיד ממים, עמיד לסריטות, זה גם יפה ויזואלית, זה גם נוח, ואם רוצים להחליף או לשנות עוד כמה זמן, אפשר לשים משהו חדש, להוציא, לקלף, לשים משהו חדש. דלתות הארון שתכננתי עשויות מ-MDF ירוק, שאותו שלחנו להדפסה צבעונית לפי הגוונים שבחרתי, ואינה נפתחות בטאץ' כך שישנה חזית אחידה ללא מגרעות וללא ידיות. כמו תמונה צבעונית. בחרנו רצפת גרנית פורצלן דמוי פרקט שייתן חמימות אל מול הזכוכיות שמסביב. ניתן לראות שהשקעתי גם בתאורת לד צבעונית בגוונים של המוצרים שמייצר המפעל, כך שנותן אווירה חמימה ושמחה. השירותים שלנו ניתנים באזור גוש דן, השפלה והדרום. ואם אתם מחפשים מתכננת או מצוות פנים כמוני, אשמח אם תעשו לייק. תשתפו, ואם תשתפו, תקבלו ייעוץ ראשוני חינם. תודה שצפיתם בי.